בואו נדבר על הגשר, מסימן קריאה לסימן, מסימן שאלה, סליחה, לסימן קריאה. איך אנחנו בטוחות בדבר הזה? אז התוכנית שלנו היא תוכנית של הכשרת מדריכי הורים שמכניסים 20,000 שקל בחודש. אנחנו מדברים על שלושה שלבים. שלב הראשון, 5 חודשי הכשרה פרונטלית או באונליין. הפרונטלי נמצא אצלנו ביבנה, אני כבר אספר על זה יותר. האונליין זה מכל מקום בעולם, יש לנו סטודנטיות מכל מקום שלומדות, משתדלות להגיע עם פיג'אמה יפה רק, סתם לא באמת, עם, להיות במקום שקט בגדול, כשהם חלק מלא, מלא בתוך השיעור. השלב השני זה הכשרה מעשית, אתם מקבלות סטאז' פרקטיקום משפחה, שאתם מלוות אותה בדיוק בשיטה שלי. והדבר השלישי ואולי הכי חשוב, והדבר שאולי הכי דוחף אותנו קדימה, זה ההכשרה העסקית. המטרה שלי היא בסופו של דבר, בתוך 5 חודשים להגשים לכם את הייעוד, לקבל כלים פרקטיים, להפוך להיות מדריכות הורים שעובדות. לא רק מדריכות הורים שכותבות בפייסבוק, אני מדריכת הורים, אלא באמת באמת עובדות בשליחות שלנו. אני יודעת שזו נשמעת כמו איזו הבטחה מטורפת, ריקה, אבל בואו, הנתונים שלנו לא טועים. זו התוכנית היחידה מסוגה שגם אנחנו רוכשות תעודה מקצועית וגם אנחנו מממשות את החלום, עוזרות לאחרים, עוזרות לעצמנו, וכן מכניסות 20,000 שקל בחודש, ולוקח זמן להגיע לזה, אבל אנחנו מגיעות לשמונה לקוחות האלה, זה ממש לא משהו שהוא מטורף או מופרך. כל המטרה שלי זה להראות לכם את השביל שלכם. זוכרות שאמרתי, יש לי שביל, אני כל יום סוללת אותו מחדש. אני רוצה לפתוח לכם פנס, טיק כזה, להראות לכם, בואו תראו, הנה השביל. בואו תתפתחו, בואו תגשימו את הייעוד שלכם, בואו תגשימו את עצמכם. אתם לא יודעות כמה הדבר הזה משנה חיים. עזבו רגע את הקריירה, זה משנה אותנו, את הפרספקטיבה שלנו על עצמנו, את האמונות שלנו על עצמנו, את כל מה שחלמנו, שחשבנו שאנחנו יודעות על עצמנו. בואו נממש את היכולות שלנו. כדי להצליח, כמובן, אני אלמד אתכם את הכל, אבל אנחנו רוצות להצליח להגשים את הייעוד שלנו, לעזור לכמה שיותר משפחות. זה השליחות שלי. כשאני הבנתי שאני חייבת עוד אנשים כדי להגיע לכמה שיותר משפחות, כי אני הבטחתי לי אי שם בגיל צעיר, בקטמטנות, שאני אעזור בסדרת קטמטנות, שאני אעזור לכמה שיותר ילדים, ואני אאמץ, ואני אעשה, ואני אבטח משפחתון וזה וזה וזה, זו הדרך שלי להגשים את הייעוד שלי, לעזור לכמה שיותר משפחות, שהבנתי שאני לא יכולה לעשות את זה לבד, אני חייבת אתכן, מה שנקרא. אוקיי? זה, ככה אני רואה את זה. במקום באמת לשבת בנטפליקס היום, ואמרתי את זה כבר מקודם, או לחלום על איזה הצלחות כאלה, ולהגיד, כן, אני ממש רוצה, זה משהו שבוער בי. אנחנו באנו כאן ליישם את הדברים האלה. אתם החלטתם בסופו של דבר, ובחרתם להישאר איתי היום בשידור, ואתם הולכות לקבל ממני הזדמנות יוצאות דופן, ממש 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 שווה, ועוד בונוסים נוספים, ואני אתן פה מלא מלא דברים. התוכנית הזאת היא בסופו של דבר מלמדת אתכם, בטח, אנסטסיה, זו שאלה מדהימה, בטח, ברור, תכף אני אדבר על זה. אנחנו מלמדים אותנו צעד אחרי צעד, איך להיות מדריכת הורים עם אפס מריחת זמן. אני יכולה ללמד הדרכת הורים בשלוש שנים, יכולה, תראו כמה זמן אני יכולה לדבר איתכם כאן. אוקיי? אני יכולה ללמד את זה בשנה, שנתיים, שלוש, אפשר. מי שעשתה פה תואר ראשון גם יודעת, בסוף אנחנו הולכות ללמוד, או קורסים למיניהם, אנחנו הולכות ללמוד, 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 ואז בסוף, מה קורה? מה קורה? אנחנו נכנסות לשיעור ואומרות עצמנו, רבק, הוא יכול היה לקצר את כל התוכנית של השנה הזאת ל-12 שיעורים. נכון או לא נכון? אני לא מחפשת ללמד אתכם תיאוריה, יש את גוגל בשביל זה, לא אותי. אתם לא צריכות את זה. אתם לא צריכות אותי בשביל זה. אנחנו הולכים ללמוד צעד אחרי צעד איך להיות מדריכת הורים מאפס, מאפס, ולהביא כמובן את הלקוחות האלה. אנחנו מראים לכם באופן פרקטי איך זה נראה, דרך הסטאז' כמובן שלכם, ואנחנו הופכים את החלום למציאות, להתחיל לעזור למשפחות. אנחנו מגשימים את הייעוד הפנימי, אוקיי? את חוויית המסוגלות העוצמתית להתפתחות האישית שלנו, ובדרך הזאת היא באופן טבעי, באופן טבעי, ואתם תראו את זה ואני אוכיח לכם את זה. כשאנחנו בחוויה מסוימת, אנחנו מקרבים לעצמנו אנשים שיוכיחו לנו את החוויה הזאת. וכשלי יש תקופות קשות, איזה אנשים אנחנו מקבלים? על האיסטר. איזה סיפורים אנחנו מקבלים? אנשים שלא רוצים לעשות עבודה, אנשים שלא מוכנים לעבודה, הורים שקשה מאוד להביא אותם לזה. למה? כי אני במיינדסט הזה, כל הצוות שלי עובר את זה.
וכשאני מגיעה בבוקר ואני אומרת להם, וואו, איזה בוקר חזק, ומה אנחנו הולכים לעבור כאן היום, אוטומטית אנשים שמגיעים אלינו הם אנשים עם בוקר חזק, ומה הם רוצים לעבור היום. ככה, ככה זה עובד, ככה המקום עובד. תנסו אותי בחיים שלכם, עזבו רגע הדרכת הורים. תנסו את זה, זה עובד. אנחנו הולכים לקבל כלים פרקטיים להתמודד בכל סיטואציה ואינטראקציה בחיים שלנו, וכמובן בחיים עם הילדים, למי שכאן עם ילדים, אנסטסיה, ללמוד את השיטה, רצית ללמוד את השיטה קודם כל על עצמך, אין דבר כזה שלא, כל שיעור את מקבלת שיטה, את לומדת את השפה, את לא תדברי אותה בבית. כל, לא רק זה, כל שיעור אנחנו מתחילים בסיפור של כל אחד, מי שרוצה לשתף אותנו במה שהיה לה בשבוע הזה, כדי לשמוע קצת את החוויה שלה בהתנסות הזאת, ושומעים שם דברים, לא רק על ילדים דרך אגב, גם על בני הזוג, זה בעיקר על בני הזוג, זה מתחיל ונגמור בבני הזוג. שפה, זו שפה בנות, זו שפה שאנחנו מדברים איתה עם כולם. אנחנו מדברים אותה עם כולם. מדברים עליה, מדברים אותה, התבלבלתי, הכל טוב. אני יודעת על עצמי ועל סטודנטיות אחרות שהצליחו לשנות את כל הבסיס שלהן בבית, את התקשורת הזוגית, את מערכות היחסים שלהן עם הילדים, עם המשפחה, עם החברים ואפילו עם הבוס. היום ביולי, תאריך של יולי, רשמה, חני רושמת כמה חשוב זה היה שהקורס מאוד מקצועי ואיכותי, האווירה כה חמה, אינטימית, ניכר כי הגעתי למקום הנכון, שיעור שני. ההתנסויות והתרגולים מרתקות, רציתי לשתף שחזרתי מהשיעור מלא בתובנות, היה כל כך מעניין, מרתק, במיוחד שפה לאושרת, אושרת מעבירת השיעורים המקצועיים, לחברי הקבוצה תודה על האווירה הנעימה, מאפשרת פתיחות, מחכה כבר למפגש הבא. התהליך הזה משנה חיים, בזכות השיטה הזאת, הכרתי את ליאור, פגשתם, שמעתם אותו היום כאן, הכרתי שיטה אחרת, הכרתי תהליך אחר. גם שיטת הלמידה, כמו שהשיטה עצמה מביאה בשורה חדשה, ואתם ראיתם את זה פה, גם שיטת הלמידה שאני מביאה בשורה חדשה היום, ויש לשיטה הזאת כמה יתרונות, ואז ניגע רגע במה אתן מקבלות בעלויות בזה, ויהיה לכם הזדמנות להצטרף היום, אל תדאגו, ואני אאפשר, ואני אענה כאן על השאלות, ואני אעשה הכל. קודם כל, השיטה הזאת והשיטת למידה לא נותנת לתנודות הסגר והחוסר ודאות הזאת שיש לעצור אותנו ולפגוע בנו ולהתפרנס. אנחנו רוצות ביטחון. אנחנו לא צריכות לצאת מהבית כדי להפוך להיות מדריכות הורים. אתן יכולות לעשות את זה מהבית שלכן ביום בשבוע, בשעות אחר הצהריים, בשעה 5 בערב, 9 בערב, ההכשרות שלנו מתקיימות בימי חמישי, התהליך הבא שלנו, ב-17-12 בימי חמישי. אנחנו לא ניתן לסגר, לא ניתן לתנודות להפוך להשתלט עלינו ולא לתת לנו להתקדם בחיים. העיקרון בעצם של התהליך שלנו לוקח קצת זמן להטמיע אותו, והלמידה לפעמים לוקחת קצת זמן, ובעידן הדיגיטלי הכל מצולם ומוקלט ונגיש לך. אתן תמיד יכולות לחזור לתוכן, לקרוא אותו, לראות אותו, הוא תמיד פתוח לכם. פספסתם שיעור מוקלט. אוקיי? אני לא ממציאה לפספס שיעורים, אבל פספסתם מוקלט, אתם לא צריכות לחכות, המפגש הבא, לעשות, לזה, הכל מסודר. הדבר הנוסף, אתם לא לבד, אוקיי? מי כתבה את זה? קרן כתבה את זה? אחר הצהריים, מה קורה עם אמהות שלא יכולות ללמוד אחר הצהריים? אוי ואבוי, אנחנו מדברות פה על הגשמה. יום בשבוע? בחיית? תדאגי למה שצריך כדי להגשים את עצמך. קודם כל את... כשאת תהיה מאושרת, הילדים שלך יהיו מאושרים, הזוגיות שלך תהיה בקדמת הבמה, מה שנקרא. זה סך הכל 5 חודשים, 22 מפגשים, בנות. 22 מפגשים. קרן, אני תלך לדבר עם נתנלה, עם 6 ילדים. 6 ילדים, קטנים. והיא עושה את זה כמו גדולה. זה עניין של החלטה. הכל עניין של החלטה ובחירה. הכל אפשרי. באמת הכל אפשרי, זה לא קלישאה. כשאנחנו רוצות, אנחנו מדייקות את הדבר הזה, ופתאום הכל מסתדר. הכל מסתדר, כשזה מדויק לנו. אנחנו לא לבד בתוך התהליכים האלה, זה לא רק דיגיטלי. אנחנו נעשה כאן תרגולים, סימולציות, כבר מהשיעורים הראשונים אתם הופכות ממש לקחת את השיטה ולהתנסות בה כמדריכות הורים, בלייב. אתם יכולות להגיע פיזית ללמוד, או מהבית, התרגולים כולם מוקלטים, אתם יכולות לצפות בעצמכם, לראות מה אתם יכולות לשפר, איך אתם נראות מהצד. והדבר הנוסף זה שהליווי הזה הוא ליווי צמוד ביחד עם אושרת, שהיא מנהלת תחום ההדרכה אצלנו, מדריכת הורים, מורה המון שנים, אתם עוד, מי שתירשם גם תדבר איתה, תהיה לה שיחת היכרות איתה. אנחנו דואגים למצוא לכם את המשפחה המדויקת עבורכם בתוך הסטאז'. בואו נדבר על השלבים, אוקיי? ולא צרית, אני גם אגיע לזה. וגם הנחות, וגם בונוסים, ונדבר קצת על הדבר הזה, יש לנו עוד ממש רבע שעה.
אנחנו רוכשים את השפה קודם כל בשלב הראשון. אנחנו על 17 שיעורים פרונטליים או בזום, בוחרות, אפשר לזגזג, אפשר להגיע, אפשר לא להגיע, אפשר לבחור בזום, אפשר לבחור בפרונטלי. אנחנו נדבר על כל האסטרטגיה, על כל השיטה, על כל השפה, על כל המודלים שלנו, נוסחות העבודה והפרקטיקה שלנו להדרכה. אנחנו רוצים ללוות אתכם בכל הדרך הזאת, אחת לשבוע, 4 שעות בלבד לכל שיעור. יש לנו כאן עולם חדש וסילבוס מדהים בהקשר הזה. אנחנו נעבוד בכל שיעור על כל מיני נושאים, ממצב של מעברים ושינויים, אבל במשפחה, שינויי מעברי דירה, שינויים בהרכב המשפחה, גירושים, מתגרשים, פרק ב', כל נושא של מיניות בגיל הרך, סמכויות הוריות, מריבות בין אחים, כמובן קשר בין אחים, אחידות בין הורים, קצת על זוגיות, איך אנחנו מעודדים מסוגלות, ביטחון עצמי, מחזקים את הילדים, כל הנושא של הענקת גבולות, המון המון דברים נכנסים פה וכל שיעור הוא שיעור. את השלב הזה אנחנו, כמו שאמרנו, יכולים לעבור בפיג'אמה או פיזית אצלנו ביבנה. בשלב השני אנחנו רוצים לתת לכם פרקטיקה. גם הפרקטיקה היא קורית תוך כדי השיעורים כי אתם עושות סימולציות, אבל אנחנו רוצים מה שנקרא לזרוק אתכם למים בסטאז' ביחד איתנו, בליווי מלא שלנו. אנחנו אלה שמסדרים לכם את הסטאז', אתם לא צריכים לשבור את הראש איזה משפחה תסכים לסטאז', אנחנו מארגנים לכם את הדבר הזה ואנחנו מלווים אתכם. לקראת השיעור 13 בערך, אתם מקבלים משפחה לסטאז' ובאחריותי לסדר לכם את זה, אתם מלוות באופן יומיומי, אתם מקבלות דיווח, מגיבות לו, לפני שאתם שולחות אותו למשפחה, אתם שולחות אותו לאושרת, אושרת מדייקת, בודקת, שאתם, מה שנקרא, מדויקות בדבר הזה. אין מצב לפספוסים פה. מי שמרגישה שצריכה עוד, אנחנו פה. אין, אני לא שולחת אף אחת לשטח, כי אתם, תראו, תכף אני אתן לכם את הבונוסים שלנו, אתם תראו שאנחנו אחר כך מלוות כל הזמן. אז אין מצב שאתם תרגישו שאתם הולכות לשטח מבלי להרגיש בטוחות. כן, יש קצת חוסר ביטחון בהתחלה, אבל הוא משתנה והוא מתהווה לאט לאט. בשלב השלישי, אנחנו רוצים להגשים את החלום, ואנחנו נכנסים לשיעורים לתוך הבנייה של התהליך העסקי. אני רוצה להפגיש אתכם עם רואת חשבון, עם כל האנשי שיווק, איך למכור, איך לבנות מוצר, איך לבנות בידול, איך לכתוב כדי שיתחברו, איך לדבר כדי שיתחברו, איך להביא וובינרים נכונים, האם זה מתאים לכם בכלל וובינרים, יש כאלה שזה לא מתאים להם בכלל, איך לייצר קהילה, איך למכור, לא מפחדים להגיד את זה, אוקיי? לא פספסתי נוגע, זה בסדר. אנחנו, תודה, זה אומר שאת מאוד מדויקת, מדהימה. אנחנו בסוף רוצים, בשלב האחרון, לתת לכם את כל הליווי העסקי כדי שיתחברו אליכם, לשווק נכון, למכור נכון. איך עושים את זה? איך בפועל לא רק לוקחים תעודה ושמים אותה על הקיר, אלא איך אנחנו הופכים להיות מדריכי הורים, וכאן תהליך משנה חיים. אז אנחנו מדברים פה, בגב, ואתם תקבלו כאן תכף הנחות, ואת כל הבונוסים שלי אמרתי לכם, הצעה שאי אפשר לסרב לה. מה התוכנית הזאת כוללת? 3 שלבים, שלב ראשון של הכשרה והטמעת החומר, שלב שני של סטאז', שלב שלישי של בניית תוכנית עסקית ביחד איתי, אישית דרך אגב. אני מלווה את זה, לא מנטוריות שלי ולא אף אחד אחר, זה שלי. זה האהבה הגדולה שלי. אבל הבטחתי לכם מתנות, בואו נדבר על הבונוסים מיוחדים למי שמצטרפת היום. הדבר הראשון זה כניסה למאגר של מדריכות ההורים שלנו. תקשיבו, זה שווה ברמות. במשך שנה אתם הולכות לקבל ממני, אתם נכנסות לקבוצה ואתם מקבלות ממני שיגורים של הורים, של הצעות עבודה חופשי למשך שנה, ללא עלות למצטרפות אלינו. אנחנו מאפשרים את זה וזה מדהים. אני לא מוכנה שתחשבו שרק מזה אתם תעשו את הכסף שלכם, ביג נו. אתם לא צריכות להביא לי על זה כסף דרך אגב, מי שסגרה תהליך, סגרה תהליך, זה שלכם. אני לא לוקחת על זה כסף. אני בשליחות בדבר הזה. כמה שיותר משפחות שעברו את השפה, ואם אנחנו לא יכולים, או אין לנו מספיק צוות, או יש לי שיווק שלם סביב הדבר הזה, כי אני רוצה לתת למי שסטודנטית אצלי עוד עבודה אחר כך. אז בתוך השנה הזאת, אתם מקבלות הצעות עבודה למשך שנה, ללא עלות למי שסטודנטית אצלנו. הדבר הנוסף,
זה להיכנס לתוך קבוצת הנטוורקינג שלנו. מה זה נטוורקינג? כל התהליכים של ייעוץ עסקי, של, של שדרוג כזה אחד עם השני. אנחנו רוצים לייצר שיתופי פעולה, להכיר יותר את העסק שלנו, לפתח אותו יותר. אנחנו גם פה נותנים במשך שנה, אחת לחודש, אנחנו ניפגש בזום, בפרונטלי, אנחנו ניתן כאן אקסטרות של דברים כדי לפתח את העסקים שלנו, לשמוע מה קורה אצל אחרות. יש כאן המון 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 דברים מדהימים, מדהימים, שיתופי פעולה מדהימים שאנחנו יוצרים בתהליך הזה. והבונוס השלישי זה בעצם אופציה לחזור על הקורס, אנסטסיה, לחזור על הקורס מתי שאתם תרצו. אני פה איתכם, אתם משפחה, מה שנקרא. אין דבר כזה לסיים וביי, לא אצלי, לא אל מי שאמרה פה חיבוק, זה בדיוק מה שמתאר אותי, חיבוק. כי אתם תמיד תוכלו לחזור על זה, מתי שאתן רוצות, תרגישו שאתן צריכות עוד משהו, תבואו, תבואו עוד פעם, זה בסדר, מעבר לזה שהכל מוקלט אצלכם ואתן תמיד תוכלו לראות את זה, אבל הכל בסדר, אנחנו כאן. בואו נדבר רגע על מה השווי של הדבר הזה ונדבר על עלויות, אני אשלח את הקישור כדי שלא תפספסו את ההרשמה, ואז אני אתן בונוסים לשבע מהירות ההחלטה, שהראשונות שמצטרפות וזולגות איתי למים, הילכו על זה, ואני לא רוצה שתפספסו את זה, כי אחר כך הרבה בנות אומרות לי, לא נשאר לי מקום, כי תפסו ישר בגלל הבונוסים הנוספים. אז יש לנו שלושה שלבים. כל השיעורים, אוקיי? כל השיעורים, הכשרה, למידה פרונטלית או בזום, סטאז' מלווה, אני מסדרת לכם את המשפחה, אנחנו מלווים אתכם ביחד, בניית תוכנית עסקית, הדבר הכי חשוב והכי מרגש בתהליך הזה לדעתי, בונוס, ככה, לכל הכניסה שלנו למאגר של מדריכות ההורים, שנה בקבוצת הנטוורקינג שלנו, וקורס חוזר מתי שתרצו. כל הדבר הזה שווה 20,640, אבל כמובן שלא יהיה לכם צורך לשלם את המחיר הזה, ואפילו לא 20, וגם לא 15, לא 12. ההשקעה שלנו מדוברת על 8,000 שקלים, אבל אני, בסופו של דבר, המטרה שלי, ואתם תראו מה קורה פה עכשיו, זה פשוט מדהים, ומי שהולכת ללמוד את זה, הולכת ללמוד את הטקטיקה הזאת. אני רוצה אתכם בסיפורי ההצלחה שלי, אוקיי? אני רוצה, לא כי אני מוכרת, כי אני רוצה שהדבר הזה יעוף באוויר, ואני רוצה עוד אנשים שהצליחו, ועוד סיפורי הצלחה, ועוד כספים שנכנסו לאנשים, ועוד אנשים שיקשימו את עצמם, ועוד משפחות שהצילו את החיים שלהם ושל הילדים שלהם, ואני רוצה לעזור לכם לעשות את הצעד הראשון, ולכן אנחנו לא הולכים, לא 20,000 שקל, 640, וגם לא 8,000 שקלים. ההשקעה שלנו להיום בתוכנית היא 388 שקלים, אמרתי לכם הצעה שאי אפשר לסרב לה, ל-18 תשלומים, או בתשלום אחד, למי שמשלמת בתשלום אחד, של 5,900 שקלים. חבר'ה, בואו, קודם כל אני שולחת לכם את ה... אני שולחת לכם כבר עכשיו לכולכם, ותגידו לי שכולם קיבלתם ממי שלא קיבלה, בבקשה, לכתוב לי, כדי ש... כן, סועד, אין בעיה, אפשר לעשות או העברה בנקאית. כן. כן, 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 זה מי שמצטרפת היום, יש כאן בונוסים עכשיו, עוד בונוסים מטורפים, אני מציעה לשריין קודם כל את ההרשמה שלכם, כי תכף אני נותנת כאן עוד בונוסים, וזה רק לשבעה הנרשמות הראשונות, ואתם לא מעט פה, ובסוף אחר כך מתקשרות אליי יום למחרת, נו, קיבלתי את הזה, למה לא קיבלתי, למה לא קיבלתי, ואז אני מרגישה לו בנוח. אז הנה, אני שולחת לכם עכשיו את זה. אפשר לשלם גם במזומן, איפה את רושמת שמות, מאיזה בחינה רושמת שמות? זה נכנס אוטומטית בתוך מערכות, אני אלמד אתכם גם מערכות, מה זה אומר מערכות ואיך עובדים איתם. לא להיבהל, יש לזה דרך ושיטה. יאללה, בואו ניתן את הבונוסים, אוקיי? קודם כל, לינק ההרשמה נכנס אליכם עכשיו, גם במייל דרך אגב, אני רואה שקיבלתם אותו. אם אני רוצה לחשוב על זה ומחליטה ביום ראשון, מה יהיה הסכום בבקשה? מי שרוצה להחליט ביום ראשון, אנחנו נדבר איתה לקראת מחר, כדי להבין. אני אישית אומרת בסוף, קופצים למים. קופצים למים מאחריות מלאה, מה שנקרא, ותכף אני אתן כאן את האחריות המלאה, ואני מבטיחה לך, שושן, שאת לא תרצי זה. אני אתן גם מקום לשאלות, בסדר? שאת לא תרצי לחשוב על זה. תנו לי רגע להגיע רק לקטע של זה, כי אני רואה שכבר חלק הצטרפו, ואני לא רוצה שתפספסו את הבונוסים שלנו, בסדר? אז בואו, קודם כל, נדבר על האחריות המלאה שמגיעה כאן לכולם, וכל מי שנרשמת אליי לקורסים, בגלל שאני לא בקטע של לא קיבלתי לינק. איפה הלינק? מי שלא מקבלת לינק, בבקשה תרשמו לי, אני שולחת לכם באופן אישי. אוקיי, רגע, מי עוד? אוקיי. מי שלא קיבלה, תרשמו לי, אני אשלח לכם באופן אישי.
שלחתי לכולם האמת, ואני חייבת להתקדם לבונוסים, כי יש לנו ממש 10 דקות ואני רוצה לענות לשאלות. אחריות מלאה. אחריות מלאה אומרת בסוף, בנות, תגידו לי שקיבלתם, אנסטסיה, כל מי שכתבה טלי, תגידו לי שקיבלתם בבקשה את, את הלינק, כדי שתוכלו להיכנס לזה, וכבר עכשיו לשריין אצלכם מקום. נוגה, בבקשה. אחריות מלאה, על 100% מהקורס. בנות, בסוף, טלי, שלחתי לך עוד הפעם לבד, אישית. בסוף, זה גם מופיע אצלכם במייל, וגם מופיע אצלכם, עכשיו בצ'אט, שלחתי לכם את זה עכשיו לצ'אט, גם לכולם, בואו נעשה את זה עוד פעם לכולם, תראו שקיבלתם בבקשה. אחריות מלאה אומרת שכל מי שמצטרפת אליי, יש לה אחריות ממני. נראה לי שהספקתם להכיר כאן את השעתיים וחצי האלה, את האישיות שאני זכיתי בה, מה שנקרא, מלמעלה. עד השיעור השלישי, אם אתן מרגישות שזה לא עובד לכם, לא מרגישה שזה מעשיר, מפתח אתכן, לא מרגישות שזה הדבר הנכון עבורכם, לא התחברתם, לא יודעת, קרה שם משהו. אנחנו משיבים את כל הכסף וחזרה במלואו, בלי אותיות קטנות. אני לא מחפשת להשאיר פה אנשים שלא רוצים את השיטה, שלא אוהבים את השיטה, שלא רוצים להיכנס למשפחה, שלא רוצים לחיות בעוצמה, שלא רוצים לעשות את השליחות הזאת ולא רוצים להיות באנרגיה הזאת כל הזמן. מי שלא, זה לא מתאים לו, זה בסדר. עד השיעור השלישי אפשר להחליט, לבחור, ללכת, לעזוב, לקבל את כל הכסף שלו בחזרה. אתם יכולות לקפוץ למים. יכולות לקפוץ למים בידיעה שאין פה, אין מצב שזה לא באחריות מלאה, הדבר הכי מקצועי והכי נכון והכי מדויק עבורכם, ובמידה ותאינו, יש לכם אחריות, מקבלות את הכסף בחזרה. בואו נדבר על הבונוסים, אוקיי? שלא אוכל תמיד להיות אונליין. סועד, תירשמי, יש לזה פתרונות, אוקיי? יש לזה פתרונות, אושרת ואני מוצאות להכל פתרונות, את כותבת לנו את זה, ואנחנו נותנים לך את הדבר הנכון והמדויק עבורך, גם אם זה אומר השלמות אישיות, וגם אם זה אומר לראות אחר כך את הצילום ואחר כך לקבוע שיחה עם אושרת, אנחנו תמיד מוצאים את האופציות. תינוק בן חודשיים רק יכול להרים אותך ולא להוריד אותך. הבאת נשמה לעולם, הבאת מישהו ככה לחיים, אנחנו נגשים את עצמנו גם תוך כדי, זה לא הדבר שאמור למנוע ממך את זה. יש לי עוד הפתעה. הבטחתי הפתעות והבטחתי שגם מי שמתחברת עכשיו ומצטרפת היום, עדיין תקבל את השבע בונוסים האלה. בעיניי שאת לא מכירה את המורה, אני יכולה להגיד לך שהיא יותר מקצועית ממני, אליי את מתחברת ואני ברוב השיעורים יהיה. אנחנו, יהיה לכם שיחה עם אושרת, אני מבטיחה לך, רני, שאם את לא תרגישי את האנרגיות של אושרת, ואת לא תרגישי ש... שהיא תותחית על, ואת לא תתחברי אליה, ואת תרצי לא להיכנס לתחום, אנחנו נחזיר לך את הכסף בחזרה. לא קורה אצלנו. לא יקרה. אין דבר כזה. משרתי אישיות, הנה, ענת רושמת עם מקסימה. אין דברים כאלה. זה בלתי אפשרי להסביר את האישה הזאת. זה משהו פנומנלי. מקצועית ברמות. אישה מדהימה. אני מציעה, שרינו את המקום. דברו איתה, יש לכם שיחה איתה לפני תחילת התהליך, אני לא נכניסה סתם ככה לתוך התהליכים, אנחנו עושים שיחה ראשונה, אנחנו בוחנים שזה באמת הדבר המדויק לכם, אם אנחנו נרגיש שזה לא מדויק, אתם לא תהיו, כאילו זה בסדר, אנחנו לא עושים דברים בכוח. ואם אתם לא מרגישות חיבור, לא יקרה, אבל אם אתם לא מרגישות חיבור, הכל טוב, נחזירים את הכסף. בואו נדבר על הפתעות ובונוסים, אני לא יודעת איך אני נרשמת, סועד, את מוזמנת לשלוח את ה... אם את רוצה במזומן, זה העברה בנקאית, לשלוח לחשבון ש... שלחי לי את הטלפון שלך, אני אשלח לך תכף את המספר חשבון שלנו, כדי שתירשמי וכן תקבלי את המתנות האלה. כן, אפשר לחלק את זה לתשלומים, בנות עד 18 תשלומים, זה לא 12, סליחה, זה 18 תשלומים. 388 שקלים... ל-18 תשלומים, אפשר לחלק את זה, אפשר להחליט, לעשות שם שינויים ודברים, כמה שאתם רוצות, אוקיי? אנחנו כאן, בסדר? יש כאן הנחה לתשלום אחד, אפשר לחלק לפחות, כמובן, זה עד 18 תשלומים. בואו נדבר על הבונוסים למי שבאמת באמת מהירות החלטה ורוצות ככה להגשים את עצמם ולהיכנס איתנו לתהליך הזה, וברמה הכי מקצועית שיש, להבין שהם במקום עם העוצמות,
הכי גבוהות שיש, ומרגישים את זה, מרגישים את זה, ואתן מרגישות את זה עכשיו, אז תחשבו מזה להיות איתי פיזית באותו מקום, פצצת אנרגיה. יאללה, בונוס ראשון למהירות ההחלטה, השבעה הראשונות, בונוס ראשון, זה שנה נוספת בתוך מועדון מדריכי ההורים שלנו, אתן מקבלות עבודה, שנה נוספת, במתנה, ללא עלות נוספת, מכניסות, בעצם אתם שנתיים בתוך המועדון מדריכות הורים. הבונוס השני, זו מלגה על סך 1,000 שקלים. מה זה אומר מלגה על סך 1,000 שקלים? בסוף תהליך, אתם מקבלות מעטפה עם מזומן על סך 1,000 שקלים לכל מי שהצטיינה בסטאז'. מה זה הצטיינה? דיווחה כמו שצריך למשפחות, נתנה שם מענה, הייתה מדויקת בדבר הזה, מדויקת זה לא, אתם לא צריכות להיות ספציות, זה בסדר, אתם בתהליך למידה, אבל הייתם מעורבות, לא גרמתם לאושרת או לי, לרדוף אחריכם, למה לא דיווחתם, כן דיווחתם, למה לא עניתם לנו, מה יהיה, למה אתם מאחרות, כל מיני דברים כאלה, אוקיי? אנחנו, אני אגיד, שושן, אני תכף אגיד למי שנרשמה, ברוכה הבאה, אנחנו נעשה פה חגיגה, שושן, ככה הכרת אותי, אני עושה פה חגיגות, אל תדאגי, תכף אני אסתכל במייל ואני אסתכל מי נרשמה בבין השבע. כן, ענת, את גם מקבלת את שני הבונוסים, היום נרשמת לשם. מלגה על סך 1,000 שקלים למי שמקבלת מקבלת את ככה את ההצטיינות בסטאז', 1,000 שקלים במזומן בעבור שתי משפחות שאני מסדרת לכם, אתם מעבירות אותם תהליך, ואז אתם גם מקבלות אקסטרה התנסות, זה מדהים, כי זה מה שחשוב, וגם וגם אתם נכנסות לתוך התהליך של, וגם אתם מקבלות כמובן כסף. סועד, אני רושמת לכולן, בנק הפועלים, תרשמו בבקשה למי שרוצה לעשות העברה בנקאית, אפילו רק על חלק מהסכום עד שתחליטי איך את רוצה לשלם, את יכולה לשלם בביט דרך אגב, בנק הפועלים 12 סניף 762, במה מעצימה, חשבון. אחת, שתיים, שלוש, תגידי לי שקיבלת בבקשה, כדי שנקבל כאן את האישור שלך. אפשר גם להעביר לביט ל-0502-997-327, תכף אני אסתכל מי ככה קיבלה. יופי, מהמם סועד, תגידי לי שרק העברתי, שלחי לי את לוואטסאפ אפילו את האישור העברה, כדי שאני אגיד לך תכף כל הכבוד וברוכה הבאה. בואו נדבר, לא, חייב היום. אני לא אגיד בסוף, את יודעת, בחורות שרוצות להירשם, אנחנו ניתן להם מה שצריך, ואם הגעתם מהוובינר, אז אתם תקבלו את הרשמה מהוובינר, אבל אנחנו, המטרה שלנו היא באמת ככה לאפשר את זה, בסדר? כן, סועד, אין בעיה, את יכולה להעביר חלק מזה. סועד, בגלל שאת עושה בתשלום אחד, אז את צריכה להעביר 5,900, לא 7,000. אחריות מלאה, מה אתן מקבלות? הכשרה פרונטלית, סטאז', בניית תוכנית עסקית, בונוסים, כניסה למאגר מדריכות הורים, שנה בקבוצת הנטוורקינג שלנו, קורס חוזר מתי שתרצו. אנחנו מדברים פה לא על קבוצת הנטוורקינג, אלא הדרכת הורים, קבוצת הדרכת הורים. אתן בעצם מקבלות מאיתנו עוד עבודה, החלטה, בונוס למהירות החלטה, 1,000 שקלים במזומן עבורכם ועבור שתי משפחות למצטיינות בסטאז', יש לכם אחריות מלאה. מי שעד השיעור השלישי לא מרגישה שזה הדבר הנכון עבורה, לא מצטרפת אלינו וזה בסדר גמור, אנחנו לא נשארים פה בכוח, אוקיי? זו לא המטרה שלנו, המטרה שלנו היא זה שתרגישו שזו עצמה הכי טובה והכי מדהימה שיש. אז לינק ההצטרפות, הנה סועד, הנה, זה, הם סידרו את זה. לינק ההצטרפות נמצא אצלכם גם במייל וגם פה בתוך הצ'אט, אפשר לשלם בביט, אפשר לשלם בעברה בנקאית. בואו תשאלו קצת שאלות, בסדר? כדי שאני איזה מריאנה, באיזה ימים הלימודים? כרגע הקורס של נובמבר סגור, קורס דצמבר נפתח עכשיו להרשמה, הוא כבר על 14 נרשמות, אנחנו במקסימום 20-25 בנות, אני רוצה תהליך אישי, אני הבטחתי תהליך אישי וזה מה שיהיה, ולכן אנחנו בימי חמישי, ב-17-12 מתחילות את התהליך הבא, בשעה 5-9, או בזום, או פרונטלי, או גם וגם, מה שתבחרו. כמה מפגשים יש עם ההורים? האם עוברים מול הילד מתישהו? רני, זו שאלה מצוינת כמדריכת הורים. אני מלמדת את התהליך הזה גם וגם. אני מלמדת או בתהליך מפגש של שבועי, שאני פחות אוהבת אותו ודיברתי על זה למה,
ואני מלמדת את התהליך הליווי היומיומי. כמובן שלפני כן יש איזושהי פגישה, יש לי מדריכת הורים סטודנטית שלמדה אצלנו, שעברה בעצם, מגיעה הביתה במפגש הראשוני, לוקחת על זה קצת יותר כסף, אבל היא מגיעה הביתה, והיא בסופו של דבר מגיעה אליהם ועושה אצלהם את המפגש הראשוני. היום אני אישית מציעה זומים, אני חושבת שזה הדבר הכי נכון, אני גם לפני זה עשיתי בזומים, זה הדרך הכי נכונה. אבל כן, כמובן, יש מפגש ראשוני, ואחר כך, לפי הצורך, את כמדריכת הורים מרגישה את התהליך הזה. תהליך, כמה עולה תהליך כזה? בדרך כלל, אמרתי, בין 2,500 ל-3,000 שקלים לכל משפחה שמגיעה אליכם. בתקופה הזאת אני לוקחת 2,200 שקלים במקום 2,500 שקלים, או 3,000, זה נורא תלוי בתהליך שאני מתאימה לתוך המשפחה עצמה. ענת אומרת שאני שלמה לגמרי לגבי ההחלטה שלי, איזה כיף לשמוע. האם שיטה מחזיקה מעמד? השיטה היחידה שמחזיקה מעמד זו זאת. למה? רני לוקח למוח 88 פעמים, דיברתי על זה מקודם, לעשות שינוי. תחשבי מה זה שאת יום יום עם המשפחה, והם כל יום מתנסים בשיטה. בסוף זה עובד אוטומט. זה עובד אוטומט, ואני רוצה להגיד לך שיש לי משפחות היום שהם עברו אצלי לפני 5-6 שנים, והם עד היום שולחים לי הצלחות של של הילד שלהם, ושהילד שלהם מדבר את השפה על עצמו ואומר, אני חושב שאני מסוגל, אני חושב שאני מצליח, אני חושב שאני יכול לסמוך על עצמי, אני מאמין בעצמי, או אמירות סביב שינויים בתוך הבית, יש הרבה פחות קושי. תראו, אתגרים יהיו, בחיים יהיו אתגרים, זה החיים, המשפחות ימשיכו להיות עם אתגרים, אבל העניין הוא שאנחנו יוצרים להם כמדריכות הורים את ההחזקה המספיק מדויקת בשבילן, כדי שהם יצליחו לשרוד את הקושי, או לתפקד בתוך הקושי. יש אפשרות לדבר בטלפון מחר, יש לי כמה שאלות שלא נוגעות לכולן. כן, בטח, כמובן, את יכולה גם לרשום לי הודעה בפרטי, כאן, ואת יכולה לרשום לי הודעה בוואטסאפ, כן, תשלחי את המספר טלפון שלך, מחר יתקשרו אלייך. האם יש אפשרות ליום אחר מלבד יום חמישי? כן. התהליך הבא שלנו נפתח באפריל, הוא גם כבר כמעט על 10 אנשים, כי יש כאלה שלא נוח להם בחמישי, אז הם כבר נרשמו מעכשיו ליום שלישי, ב-20 לאפריל אנחנו מתחילים, כבר עכשיו אפשר לשריין את מקומך לשם. בביט אפשר להעביר רק 3,600, כן, אפשר להעביר בפעמיים מיידי ולשלם, כן, כן, אין בעיה, שושן, אני מכירה את זה, אפשר להעביר רק 3,600, היום עשיתי את זה עם ענת לדעתי, אפשר להעביר 3,600, ואחר כך להעביר מחר, או בפעם הבאה, או באותו רגע, עוד את יתרת התשלום, או לעשות את זה באשראי, אין בעיה. אפשר, רק תרשמי לי, תשלחו לי אישור לוואטסאפ, שאני יודע שאתם נרשמתם, כי אני לא רואה את זה. לפי מה מתמחרים? זו שאלה מצוינת, רני. בגדול, יש מדריכות הורים שמתמחרות את עצמם ב-100 שקל, יש מדריכות הורים שמתמחרות את עצמם ב-50 שקל, ויש מדריכות הורים שמתמחרות את עצמם ב-1,000 שקל, ויש כאלה שמתמחרות תהליך שלם. יש שיעור שלם על תמחור מוצר בתוך הייעוץ העסקי, כדי לדעת מה הדבר הנכון והמדויק ומה את נותנת. הרבה פעמים אני לוקחת את החוזקות של כל אחת ואומרת, בואו נפתח מוצר מתוך החוזקות שלכם. למשל, מישהי שהיא, לא יודעת, יש לה, היא קלינאית תקשורת, אז אנחנו יוצרים תהליך שהוא גם כולל בתוכו את הדברים שהיא יודעת. מישהי שהיא, יש איזה, כל מיני דברים ספציפיים סביב הדבר שהיא עושה, אז אנחנו יוצרים איזשהו מוצר משלב. ואז המחיר גם משתנה, כמובן, עולה, בטח ובטח. אז זה מאוד משתנה בהקשר הזה. תגידי לי אם עניתי לך, בעלי חושב שיש המון מדריכות והוא סקפטי, חולה על זה! אם זה היה תלוי בי, הייתי נרשמת. אוי ואבוי, אולי אפילו יותר. עכשיו אני צריכה לשכנע אותו. אוי ואבוי, נוגה. כל מה שאמרתי לפני דקה, לגמרי תקף. אוקיי? אני לא מסכימה, לא לך ולא לאף אחד אחר. תתייעצי איתו, דברי איתו, לא לשכנע אותו. לא, זה החיים שלך. אני מתרגשת שאני אומרת את זה. זה החיים שלך, נוגה. ואת צריכה לישון טוב בלילה. כי כשאת ישנה טוב בלילה, הוא ישן טוב בלילה. ובסוף, נכון, אני מבינה את הכל. ובסוף, אמרתי את זה מקודם, כשאני הייתי בזוגיות שלא פרגנו לי, נפלתי. היום אני נמצאת בזוגיות שרק תעשי כמה שטוב, מה שטוב לך טוב לי. ואני חושבת שאפשר גם להגיד לו את זה. אני מצפה ממך שתפרגן לי, שאני הולכת להגשים את עצמי, כי תראה איך אני שמחה ותראה איך אני רוצה את זה. אוקיי? בסוף, זה המשמעות האמיתית. התשלום למשפחה, לכמה מפגשים, חודש ימים בדרך כלל, עד 3 חודשים, לא יותר מזה.
זה לזמן מוגבל, כן, אלא אם כן את נותנת להם בונוסים נוספים, קרן. אם את נותנת להם בונוסים נוספים, אני למשל נותנת להם עוד חודש נוסף ללא עלות, מתי כשהן צריכות הן פונות אלינו, בהגבלה של פעם אחת ביום. אז כן, יש כאן הרבה טריקים שאפשר לעשות כדי להגדיל קצת את המחיר. הוא לא אף ארגון אלא סקפטיות, בסדר, אז תגידו לו, תן לי להוכיח, מה אכפת לך, יש לי 3 שיעורים. אוקיי? אני לא בעמדת שכנוע. אני נותנת לך סתם פתרונות ככה מהמותן. יש לי 3 שיעורים, תן לי להוכיח את הסקפטיות, מה אכפת לך? כזה, אוקיי? וזו אחריות שלך לדאוג מי סקפטי, ומי באמת לא עושה את הדבר הנכון עבורך, ומי נכון לך. כי בסוף זה שלך, זה שלך לגמרי. וכשאת הולכת בתחושה כזאת מוחמצת, אז הזוגיות מוחמצת בסוף, בניסיון. מה נותנת התעודה? על מה באסה? רני, על מה באסה? מה נותנת התעודה? מה נותנת התעודה? מדריכת הורים לגיל הרך ולגיל המתבגר. אני כבר יענה על עוד שאלה שאני בטוחה שתעלה פה, ותכף אני אסתכל ככה על מי רשמתי בעברה. שם משפחה לא נכון. רגע, בואו נסתכל. אם העברת, מי זאת? אנסטסיה. ברוכה הבאה, אנסטסיה! איזה כיף! בר שמרון, זה בסדר. אני מאמינה שזה יתקבל, אם לא, אני אדבר איתך. במקום בר שמרון, כתב בר שמרון. לא נורא, מההתרגשות. כל הכבוד לאנסטסיה שבחרה את עצמה, ובחרה בעצמה, ובחרה להגשים את עצמה. מזל טוב. אין לי ספק שאת במקום הכי טוב שיש. לא כזה קשה לשכנע אותו. נוגה, את יודעת מה גבר צריך בסופו של דבר. יופי, נפלא. צריך להתחיל ממשהו לגמרי. רגע, אני רוצה לענות לרני. מה התעודה נותנת? חבר'ה, תעודה, לגיל הרך, מדריכת הורים לגיל הרך ולגיל המתבגר, תנסו אותי, תבדקו אותי, במקומות אחרים יגידו לכם, את עושה תעודה לגיל הרך, אחר כך תעשי קורס לגיל המתבגר. No way, לא אצלי, לא בשבילנו, לא בשביל זה באנו. פרקטית, אוקיי? זו שפה שאפשר לעשות בכל גיל. העניין הוא רק הדקויות הקטנות. בכל סיטואציה ובכל נושא אנחנו ניגע גם וגם, אוקיי? אנחנו ניגע גם וגם בדבר הזה, כדי שאתם תקבלו את התהליך הכי נכון והכי מדויק עם המשפחות. בואו נדבר קצת על השאלה הבאה. יש שאלה שתמיד עולה, היא לא עלתה פה היום, אבל אני כבר אענה עליה. האם התעודה מוכרת? תקשיבו לי טוב. אם מישהי תבוא אליי ללמוד, רק בשביל לעבוד ב... משרד כזה או אחר בכל המשרד החינוך למיניהם, שלוקחות וגונבות את הידע, גונבים את הידע שלנו, אני רצינית, אני כאילו צוחקת, אבל אני ממש רצינית, גונבים את הידע שלנו בעבור 100 שקל, 50 שקל, 60 שקל לשעה, ואני עבדתי בבית חולים פסיכיאטרי, אני יודעת איזה ניצול, ניצול יש בדבר הזה, לא אצלי. אני כאג'נדה, ותזכרו מה אני אומרת לכם, כי אתם לא תראו אותי לעולם, לעולם, תקליטו את זה, אני כאג'נדה לא עובדת עם משרדים. למה? כי אני לא מוכנה שסטודנטיות שלי ילכו וימכרו את עצמם בזול. אני בעוצמה. מה זה עוצמה? אני מלמדת את התחום, אני מלמדת איך לעשות כסף מזה, אז אני אלך ואשלח אתכם לעבוד בזיל הזול ותגמרו את עצמכם שעות על גבי שעות בשביל משרד החינוך? לא יקרה, לא אצלי. לא אצלי, מצטערת, זה לא התהליך שלי, אוקיי? אז לא, אני לא עובדת איתם. שאלה נוספת, לא הצלחתי למצוא בינתיים באינטרנט. איפה למדת? בכל זאת נשמח לשמוע איזה תיאוריות את משלבת אצלך. קודם כל דיברתי על זה בתחילת הדרך. יש לי תואר ראשון במדעי התנהגות ופסיכולוגיה במכללה למינהל, תואר שני בפסיכודרמה מלזלי קולג', שלוחה של בוסטון פה בארץ, היום עם מכללה לחברה ואומנויות, אחר כך היום הם הפכו כבר לאונו, הם חלק מהקריה האקדמית אונו. יש לי תעודות מבוסטון בכל מה שקשור להדרכת הורים וייעוד זוגי, התמחות בבית חולים פסיכיאטרי, השיטה שלי משלבת את האינטליגנציה הרגשית, תקשורת מקרבת ואלמנטים מהטיפול הרגשי. תגידי לי אם יש משהו שלא עניתי לך על זה, זה הרבה. כן, לגמרי. סועד, לגמרי. את יודעת כמה משפחות אני מלווה מהאזורים האלה, ואת יודעת מה יפה במגזר, שאני מאוד מאוד אוהבת, זה שאחת מצליחה ישר הולכת, לא, אני לא למדתי, אני למדתי קורסים קטנים ב-NLP, לא, טוב, תכף נוגה, אני עונה לסועד. זה הקשב הריכוז שלי. אני כבר יענה גם לך, קרן. במגזר יש משהו מאוד מאוד יפה, סועד. בסוף אנחנו, אני רואה את זה במקום מאוד חיובי. כשמישהי אחת מצליחה, הם ישר מספרות אחת לשנייה.
כי הם חברות, יש שם אחדות מאוד יפה. ויש גם אצל היהדות אחדות, אבל שם יש משהו אחרת מההתנסות שלי. כשבסוף אנחנו רואים איך הן מעבירות אחת לשנייה את הדבר הזה, ואז מי שמצליחה, ואני מלכת פקיעין, תבדקי זה, פקיעין כולה עברה אצלנו הדרכות, כי הם התנסו והתחילו לספר אחת לשנייה, וכן, לגמרי יש עבודה במגזר, וזה השליחות, יש כאן המון המון סטודנטיות שהן מהמגזר, והרבה אנשים שהן מוצלחות, שהן גננות, שהן מורות, שהן מתעסקות בתחום הזה, דווקא מהמגזר מגיעות ולוקחות את השיטה הזאת לכיוון של האנרגיה שיש אצל המגזר, ואני חושבת שזה דבר מדהים, ואני אפילו מחפשת שיתוף פעולה בתחום הזה, כי באמת יש כאן הרבה מאוד קהל של נשים איכותיות למדי, אמהות איכותיות למדי שמחפשות עזרה. NLP לא למדתי באופן של תעודת NLPיסטית, אבל בהחלט לקחתי קורסים בתוך התחום, פשוט לא הרגשתי צורך להפוך להיות NLPיסטית, לקחתי את השיטה, אני בהחלט משלבת אותה, דרך גם בתוך תהליך המחירות שלי. בת כמה את? אני בת 29, נעים מאוד. במה מעצימה מוקמת כבר 5-6 שנים, 6 וקצת, שנים, התחלנו את הדרך המהממת שלנו, רגע. התחלנו את הדרך המהממת שלנו בתוך חוגי העצמה לילדים, עוד לפני שהפכתי להיות, עוד לפני שהפכתי להיות מדריכה ומטפלת, לקחתי ככה מטפלות ואמרתי להם בדיוק מה אני רוצה, כי הייתי כזאת השתלטנית. האם את אימא? לא, עדיין לא אימא, אנחנו עובדים על זה. התקופה שאנחנו עובדים על זה, אבל אני באמת באמת מאמינה שהיקום עושה את הדבר הנכון והמדויק. יש לי הרבה מה לתת להורים, והורים שואלים אותי הרבה פעמים את זה. מה, את לא אימא, אז איך תתני את זה? ואני חושבת שהראיתי לכם פה את הביטחון שלי. יש לי מה לתת, יש לי ידע, ומי שרוצה לוקח אותו, ומי שלא זה גם בסדר. אני נהנית מכל רגע נתון בעבודה שלי, ואני אהיה אימא, בעזרת השם. תחזיקו אצבעות. זה מרגש אותי. אני אעשה, זה תמיד קורה לי, שמדברים איתי על זה. לא כי זה נושא כואב, כי זה נושא שמרגש בעיניי, כי אני כל כך מחכה לו, וזה יקרה בדיוק בזמן ובמועד הנכון. איזה כיף זה שידור חי, שהכל נורא אמיתי. אני רוצה רגע להסביר את הבכי, כי אני רואה כל מיני הודעות בפרטים, וזה, כי קופצות לי פה בזה. אני לא בוכה כי אני כאילו איזה בסה, אני לא אימא, אני בוכה כי אני מתרגשת מהתהליך שאנחנו עוברים. אני בוכה כי אני מתרגשת מהמתנה הזאת שמתקבלת בסוף, ואני בוכה כי אני מבינה שהורות זה הרבה מעבר ללהיות הורה לילד. הורות זה ההורות שלנו מול עצמנו. וכשאנחנו הורים טובים לעצמנו, וכשאנחנו דואגים לעצמנו, ושאנחנו נותנים לעצמנו קודם כל את מה שמגיע לנו, ואת מה שנחסך מאיתנו, הדבר הזה קורה, והדבר הזה קורה בצורה פנומנלית, ואני רוצה להגיד לכם שאני חיה בחיים הכי מאושרים שיכולתי לבקש, לא קשור לכסף, קשור לעוצמה הפנימית שלי, שאף אחד לא בוחר בשבילי, אני בוחרת בעבור עצמי, שאף אחד לא קובל אותי, אני עושה את עצמי ואני מגשימה את עצמי כל יום מחדש, כל יום מחדש, וזו עוצמה, זה ביטחון עצמי. וזה הרבה לפני ההורות, זה ההורות שלנו, ועם עצמנו כמובן, ואני חושבת שהיה לי דרך לעשות שם. תודה לכם על הרגע הזה. מה שיפה זה שיש לך כל כך הרבה לתת, וזה מדהים שאת עדיין נועים, אבל למרות זאת יש לך כל כך הרבה מה לתת, זה נכון. אני באמת מרגישה את זה. אני אולי בגלגול הזה לא אימא עדיין, אבל אני מרגישה את זה. אני מרגישה את כמות הידע שיש לי, ואני נהנית מזה, והמוח שלי מפוצץ במידע. זה כיף. בואו נראה רגע את התאם, כמה מחזורים היו לך, קרן שאלה. היו לנו 4 פיילוטים ו4 מחזורים. לא, סליחה, 5 מחזורים ו4 פיילוטים, עכשיו ייפתח המחזור העשירי. הפיילוטים היו לגמרי מחזורים על הצלחה לחלוטין. אני פשוט לא כזאת שהולכת ומוציאה דברים לפני שהם פרפקט, כי כזאת אני,
חלק מתסמין המתחזה, שלא יחשבו שאני מתחזה. עובדים על זה עדיין כל הזמן. בואו נראה מה קורה, מה קורה לי כאן בזה. אז ברוכה הבאה למי, מי, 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 תשלום בביט, מה, מה, שולם, מה זה ביט? מה זה, סליחה, שוהד, מה, למה התכוונתי, מתקן? תגידי לי, למה התכוונת? מי עוד איתנו? ברוכה הבאה לאנסטסיה וברוכה הבאה לרחל, שהצטרפה אלינו, איזה כיף. מדהים, זה פשוט מדהים אותי כל פעם מחדש שאתם בוחרות בעצמכם ואתם בוחרות להגשים את החלום שלכם ולעשות כל כך הרבה טוב לאנשים. רני, אני מחכה לך, אני רוצה לעשות לך קולולוש. יש עוד שאלות, דברים נוספים, בואו נחכה ככה לאחרונות. רני, תגידי לי מה צריכה ממני כדי ככה זה, ומי עוד? מי עוד איתי? אוקיי, כל מחזור יש 20. תלוי באיזה מחזורים את מדברת, בין 20 ל-25, יש שתי מחזורים שאנחנו מכניסות קצת פחות, זה נורא נורא תלוי. הוא יצא עם הכלב, גם אני רוצה, אבל הוא יצא עם הכלב. נהדר, אז קודם כל שתדעו שיש לכם את ה... אני שולחת לכם לכל אחת מכן את הלינק, עוד הפעם הוא פתוח, הוא פתוח עד 12 לדעתי בלילה, ואז אתם תקבלו עוד מיילים, ומי שככה לא מרגישה עדיין ולא יודעת, רוצה לדבר איתי, אז בואו, תרשמו לי בבקשה. שושן, שושן, יש פה, איפה היא? איפה היא? אני כבר ראיתי אותך, את אמרת שאת תשלמי בביט, הנה אני רואה את הביט שלך, תשלחי לי הודעה, הופה! כל הכבוד לך, את אלופה, את פשוט אלופה, מדהימה, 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 כל הכבוד לך, רשמתי לפניי, את תדברי גם עם אושרת וגם היא תעשה לך קולולוש, זה המקום הכי נכון שיש, אני מבטיחה לך. אני צריכה להוציא רני, פשוט תרשמי לי את הטלפון שלך, אנחנו מחר נטפל בהכל יקירה, אני איתך, בסדר? קרן, תרשמי לי טלפון בבקשה, זה נותן לי לשלם רק עוד 650. אני, תרשמי לי שושן את הטלפון, אנחנו נסדיר מחר את הכל, אל תדאגי. בסדר? קודם כל שריינת לעצמך מקום. מי שלא מצליחה עדיין להעביר את הכרטיס, לא יודעת, קרה משהו, תעבירו בביט משהו על החשבון, אחר כך את כל השאר, בסדר? אפשר לשלוח לך בוואטסאפ, כן, בטח, כמובן, תשלחי לי. ראיתי. איריס, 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 יקירה, איפה את? אני לא רואה אותך פה, לא שמעתי אותך היום בזה, מעדכנת, בא לי מצטרפת, אנחנו מחכים לך, איריס, להגשמה מלאה. אני יכולה להישאר איתכם שעות. תכף ליאור ייכנס ויגיד לי, נו, מה קורה? איריס, אלופה, מזל טוב, אני מחכה ככה לתשלום, וככה אנחנו נחגוג כמו שצריך שאת תהיי ככה סגורה על הדבר הזה, אין לי ספק. שזה משנה חיים, זה באמת משנה חיים, נראה לי ש... אני מקווה שלא הבלתי אתכם היום, בהפרש הזה. עבר טלף, איך, מה אמירה אני? תגידי לי רק, רק גרמת לנו להתאם, זה בכלל כיף. רני, עברת בביט אני מבינה? אוקיי, בסדר, אז תכף אני אכנס לביט, אני עדיין לא ראיתי את זה. הנה, רגע, תסתכלי רק שעברת לטלפון הנכון שאני אראה את זה. אבל יאללה, רני, תעשי לעצמך בבקשה איתי. בא לי לפתוח לך את ה... זה, איך פותחים פה? אני חייבת לפתוח לך את הרמקול הזה. את מוכנה איתי ביחד? אלופה, אלופה, אלופה. מזל טוב על ההחלטה הזאת. אני עושה ממש חזק. תעשי פנימה, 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 לא צריך בחוץ, אפשר גם פנימה. כל הכבוד, מדהימה, מדהימה, מדהימה. אני לא רואה אבל את ה-1,000 שקלים, אז רק תבדקי שזה ככה למספר הנכון, שלא יהיה לך טעות. בנות, אני מתרגשת ברמות על, על חלל, מה שנקרא. מכאן, מה אם אני בעצמי צריכה טיפול רגשי, זה יכול להתאים לגמרי, שינויים מדהימים שעושים פה, נראה לי שהוכחתי את זה... העברת, מה זה לחשבון העסקי? לא, אין שם ביט. למספר העסקי? תבדקי רק את המספר שעשית. לא, אז אין להם ביט, אין לנו ביט למספר הזה. יש את הביט רק למספר שלי. זה יתבטא לך אוטומטית, אל תדאגי, כי אין לזה ביט. אז תעבירי למספר הזה, בסדר? בגלל זה לא ראיתי את זה.
יופי, כן, הנה, מהמם. אז בנות, אם אין כאן עוד שאלות, ואנחנו לא מעט פה עדיין, מה זה תודה שבאתם? גם אם לא קניתם, תודה. כי תוכמות את הילדה הקטנה שם למטה, למעלה שם במפגש, בהתחלת המפגש שלנו, עשיתם לה טוב, אין לי ספק. ואני מקווה שעשיתם משהו טוב לעצמכם הערב, ותודה לכם. אין על האנרגיות שלך לגמרי, נתראה בקרוב, ענתו, שאנחנו ממש תכף מתחילות את ההכשרה. לילה טוב, בנות, רני, תשלחי לי מספר טלפון שאני אבדוק איתך ככה את הדברים האחרונים. אנסטסיה, משיקות, אהובה, בהחלט בחורה מרשימה, באהבה, איזה כיף. לילה טוב, תודה, נשמות, אין עליכם. שלחתי לוואטסאפ, שושן, אני אדבר איתך גם מחר. כל מי שרשמה פה טלפון, לא לדאוג, אנחנו נתקשר מחר על הבוקר, יש לנו את הדר ואת עדי ואת הדווה ואותי, ואנחנו נהיה בקשר מחר, ואני מבטיחה לכם שתקבלו את כל מה שאתן צריכות, כדי לקבל את ההחלטה שנכונה לכם, בלי שום קשר אליי. לילה טוב לכולם. כבר התאהבתי. נוגה, תשכנעי אותו, היום בלילה, את יודעת מה צריך. תשכנעי את עצמך. שתשכנעי את עצמך, תשכנעי אותו. איזה כיף. רני, תגידי לה, נוגה, בואי. אתם תלמדו ביחד באותו מחזור. זה לגמרי, לגמרי השלב. יפה. איזה כיף, אני מבינה שיש פה משהו טוב אז שרואים את האחת, את השנייה, את הזה, אז אולי צריך, זה לא קרה סתם, שרואים את ההודעות אחת של השנייה. טוב, כמו שאתם מבינות, אני יכולה להישאר פה שעות. בואו נשמור קודם כל את המספרים שלכם. אני אוהבת אתכם ממש, באמת, אהבה אמיתית. תודה לכם שבאתם. צריך לבחור לגמרי, לבחור בעצמנו. לילה טוב, לילה עוצמתי. הוא חזר, נוגה, מהר, אני מחכה בו. אליפות. יאללה, בנות, לילה טוב לכולן. זה היה 3 שעות, וואו, נו מה אני אעשה? אני... אתם תראו בהכשרה עצמה, אני אוכל לדבר, אם לא אומרים לי, בר, מה קורה עם זה? אני מדברת שעות. לילה טוב.